לצרוח בכל פעם שאני נכנס לבית קפה. מה שאני רוצה זה להפסיק לשמוע את השריקות שעולות מהחזה, וזה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, מה שאני רוצה. זה לקום בבוקר ולחשוב על משהו יפה. מה שאני רוצה זה חיים נורמליים כמו כולם, או מה שזה לא יהיה. זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, מה שאני רוצה. את יודעת שיש לך משהו עצוב בעיניים? לא זה לא הרבה מה שאני רוצה, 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 מה שאני רוצה. גבירותיי ורבותיי, צהריים טובים, ברוכים הבאים לטיסה 732. זה עתה המראנו מנמל התעופה בן גוריון. ממני הקברניט יצחקי נצר וצוות המטוס, אנו מאחלים לכם טיסה נעימה.